אנחנו נמצאות כאן, ממש בחלק הדרומי של כביש 10, כביש הגבול למצרים. אפשר לראות כאן ממש את הכביש המצרי מצד ימין של התמונה. יש שם, אפשר לראות, אני רואה חייל שהולך שם, מפטרל. באמצע הגבול, גדר הגבול, אחר כך דרך הפטרולים הישראלית. והכביש, כביש מספר 10 שאנחנו נוסעות עליו. אחלה, אחלה יום, חברה נהדרת, מזג אוויר פנטסטי, הכל פתוח, נהדר. הזכרתי, דני סלע, הידועה בשם דני תופרת טיולים, אתם מוזמנים לעמוד שלה, ברחלה, הידועה בתור ברחלה, ואנוכי עמתכם הנאמנה הידועה בשם תמנה עורב. תהנו, אני נהנית.